אז בסרטון שעבר דיברנו על קנקים מהגב ועל הטיפול במניפולציות. זה. לא סיימנו. קיבלנו אלפי תגובות על האם באמת עושים קנקים בשביל לרפא תינוקות? אז לא רק שכן, יש דברים שבכלל לא תאמינו שקיימים. So these guys are notorious for getting spinal problems. כן, זה מה שאתם חושבים שעומד לקרות. קנקים, חלק 2, ואחרון. בואו נתחיל. אז מה קורה חברים, מורה ותומר מלוויס פיטנס, פאולה ולאון. הסרטון שעבר דיברנו על קנקים בגב, בצוואר ובאצבעות. על עוד דבר. יום לאחר מכן. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על אנשים שמסוגלים להוציא קנקים מכל מיני מקומות בגוף. עכשיו, אתם יודעים כבר מה עבר לי בראש. תדהמה, לא? כן. אז כן, קודם כל תודה רבה לפאולה ולאון שנרשמתם לרוץ ופעלתם את הפעמון. ועל עוד דבר, על הרעיון, לאייטם. דבר שני. גם יום אחרי הסרטון קיבלנו אלפי תגובות על האם באמת מוציאים קנקים לתינוקות? אז כן. אבל מה שיותר מעניין מזה זה הלמה. אבל לפני הלמה יש למי. והלמי זה למי עוד עושים. חוץ מלתינוקות, גם לחיות עושים מניפולציות. כן, שמעתם נכון. אתם יכולים לסגור את הפה. אבל אם יוצא לכם קנק באמצע אימון, זה רע? מתי קנק שיוצא לנו הוא רע? האם קנק בצוואר, כמו בסרטים, יכול לגמור בן אדם? ומה דוקטור לפיזיותרפיה אומר בנושא? זאת התשובה, צפו עד הסוף. אז לפני 7 שנים שודרה כתבה בחדשות על מניפולציה לדג. We are here today, we're going to actually show a chiropractic adjustment on a Pacostomus fish. כן, נראה שכבר יש הרבה דגים בים. לא רלוונטי. You know, these guys are notorious for getting spinal problems. Wait, this is a real life living fish. It's a real life fish, Bethany. עכשיו, אולי, וזה רק רעיון, תחזירו את הדג למים, הם פחות שורדים בחוץ. רק רעיון. I'm going to show you a quick adjustment on a fish, because these guys do get scoliosis, and he might jump a little bit, but they actually feel better afterwards. כן, לא מצאנו מחקרים על מניפולציות לעמוד שדרה של דג ושיפור בהקמת. לא מצאנו. אבל אם זה מדאיג אתכם, גם סקירה על בני אדם סיכמה שכיום אין מספיק מחקרים איכותיים לטפל בהקמת על ידי מניפולציות. וגם המחקרים שקיימים לא מספיקים כדי לתת הנחיות מסודרות לטיפול. יש הנחיות מסודרות לבניית מסת שריר באופן חכם, אבל עדיין לא על זה. ואם חשבתם שכבר ראיתם הכל באינטרנט, אז כמעט. יש ערוץ טיקטוק לדוקטור עם 1.5 מיליון עוקבים שכל הטיקטוק שלו זה מניפולציות לסוסים. היי, נגמרו לי הכוחות. סוס. והאמת? יש מחקרים בנושא. סקירה שיטתית סיכמה שיש איכות נמוכה עד בינונית של מחקרים שמניפולציות עוזרות בהפחתת כאב, ואלו החיות שהשתתפו. אה, והמון מגבלות למחקר. עדיין לא פגשתי סוס שביקש קנקים ואחר כך דיווח איך הוא מרגיש. אבל אולי זה רק אני. ואם היה כזה, אני בטוח שהוא עושה פרסה. אבל לא סיימנו. יש מניפולציות גם לתינוקות, וזה כבר סיפור אחר. What we're seeing here is a 12-day-old baby having a chiropractic adjustment apparently becoming more commonplace. יש הורים שבאים עם התינוק שלהם למטפל כי יש לו טורטיקוליס. מה זה טורטיקוליס? זה מצב שבו הראש של התינוק מוטה לצד אחד. למה? סטרנוקלדומסטואיד, שריר שנמצא לנו כאן, מקובץ לכיוון אחד ולכן מושך את הצוואר. קצת מוזר, אבל קליק קטן על הסרטון מראה שזה התיקון. עם המכשיר הזה בזמן שהתינוק לא הסקפקף. מוזר, אבל מה אני מבין? בואו נקפוץ למחקרים. מאמר שניתח כמה מחקרים בתוכו הראה שאין יעילות במניפולציות לטיפול בטורטיקוליס אצל תינוקות. וגם לא אצל תינוקים. אה, ואתם רואים את זה? First time? It's very first time. I mean, what just happened? What just happened? We just reset your AC joints. Oh, okay. אז אם בן אדם ממוסמר דרך התחת כי הכירופרקט אמר לו זה מאפס את מפרק ה-AC, שזה הקרומיוקלביקולר, שזה כאן, כנראה שאפשר לעשות הכל בחיים האלה. למה? כי קיבלנו תגובות על הסרטון הקודם שחלק מכם עברו מניפולציות וזה עזר לכם. אז איך המחקרים מעזים לכתוב בתוכם שזה לא תמיד עובד? אז כמו שאמרנו, יש מחקרים שמראים שזה יכול לעזור בחלק מהזמן לחלק מהאנשים בחלק מהמקרים. אבל גם זאת סיבה. היה מחקר שבדק איך ציפייה השפיעה על כאב. השפיעה. אנשים חולקו לקבוצות. לראשונה אמרו שהמניפולציה שהם יקבלו, כן, זו, לא אפקטיבית והיא הולכת לגרום לכאב להיות גרוע יותר. רק בשורות טובות. לקבוצה השנייה אמרו שזה יעזור להם ושזה מאוד אפקטיבי לכאבי גב תחתון. ולשלישית אמרו שזאת מניפולציה לכאבי גב תחתון ושההשפעה על הכאב
לא ידוע. תוצאות. אנשים עם ציפיות שליליות חוו יותר כאב, במיוחד בגב התחתון, מאשר אנשים שבאו עם ציפיות שזה יעזור, שחוו את ההפך. ויש הרבה מחקרי סקירה כמו זה, שציפייה שלילית וחרדה לכאב יכולים להגביר את הכאב. ולכן מטפל צריך להיות מאוד זהיר וכנה עם המטופל. למשל, הקנק הזה באמצע הסקווט ידפוק לכם את הברכיים. אבל האם זה באמת נכון? מה אם קורה לנו קנק באימון? מאיזה קנקים כדאי להיזהר, והאם קנקים בצוואר יכולים להזיק? בשביל זה פנינו לחברנו היקר, דוקטור לפיזיותרפיה תום וולטרס, שישפוך קצת אור על הנושא. Hey, what's going on everyone? Dr. Tom Walters here from Rehab Science. My friends over at Levy's Fitness asked me to answer a few questions about joint manipulations and other sounds that might come from our body during training. אוקיי, אז מה קורה אם יש לנו קנק באמצע תרגיל? זה טוב? רע? או לא נורא? Really, the answer is no. In general, if you have sounds from your body, the musculoskeletal system makes a lot of noise in healthy people. Maybe you're doing squats and your knees pop. There's actually some studies showing that having noise might be a sign that you have healthy joints. If you have sounds coming from your body that create pain, or you've had a recent injury, like a trauma, like you've dislocated your shoulder or something happened, and now you have new noise, those are times when you might be more concerned about it. But if you haven't had those things, if it just clicks and pops and you don't have pain and you haven't had a recent injury, don't stress about it. אז לגמרי, הגוף שלנו כמו MP3. הוא יכול להיות רועש במהלך תרגיל, אבל אם לא מופיע כאב בנוסף, או אתם לא מרגישים תחושה של אי-יציבות במפרק, כנראה שהכל בסדר. אבל מתי זה כבר לא בסדר? I think if we look at the research, I'd start off by just saying that in general manipulations, whether they're doing it to yourself, popping your joint, twisting your back, or a practitioner's doing it, are very safe. We're talking about somebody else manipulating you where there's maybe more force on the system. We always, as clinicians, rule out red flags like osteoporosis, bone cancer, where if you did manipulate someone, you really could cause harm. Maybe the one area where most cautious is in the neck, because there have been these rare case studies where people come in with injury that's already present, they don't know about, an injury to their vertebral artery which runs up into the brain. If they're manipulated, their neck is twisted really far. There have been cases where people have had strokes. So again, these are really rare, but the neck is the one place that we're a bit more cautious. אוקיי, אז באמת האזור הכי רגיש בהשוואה לשאר האזורים זה הצוואר. ובאמת, לפי ה-NCCIH, שבץ יכול לקרות עם מניפולציות בצוואר. אכן נדיר, אבל עדיין קיים סיכון. עכשיו, בנימה אופטימית של השבץ, בסדרות טלוויזיה לפעמים רואים מישהו שלוקח צוואר של אדם אחר, לבחור, מת. האם זה מיתוס? Can this happen when you're having your neck manipulated by a practitioner? I guess hypothetically, you know, if you twisted somebody's neck far enough, yeah, you could break bones and injure the spinal cord and cause quadriplegia. It wouldn't really kill them instantly, but it could cause quadriplegia where they can't move their arms and legs. I don't think I've ever heard of a case of this happening by a clinician. Manipulations are really low amplitude, fast maneuvers that aren't done way at the end range of a joint. Again, I've never heard of a case like that. But, you know, again, if you're seeing a practitioner and you don't feel safe with a particular technique, just tell them that, ask not to perform those, or find someone else to see. So, hope that helps. אז, בנימה אופטימית זאת, תודה רבה לדוקטור תום וולטרס היקר, ולתום יש ערוץ יוטיוב וערוץ מדהים על פציעות ספורט ושיקום, אז הקישור יהיה פה למטה, תכתבו לו תגובה חמה, תרשמו לו לערוץ, הוא מאוד ישמח, גם אנחנו מאוד נשמח, ויותר חשוב, גם אתם מאוד ישמחו. ושימו לב שגם שבוע הבא הולך לעלות סרטון מאוד מיוחד. עד אז, חובה לעבוד חכם ומקצועי ולפי אנטומיה. ככה בונים מסך שריר באופן חכם ונמנעים מפציעות. בנוסף, לבנות תפריט מסודר יחד עם דיאטן קליני מוסמך, כי ככה אפשר להגיע למטרה בדרך הטובה ביותר. עכשיו, לא לשכוח לשתף את הסרטון הזה עם כל מי שאתם מכירים שאי פעם מוציא קנק, קליק או קניק, שזה שילוב של שניהם ביחד. תנו לייק לסרטון הזה, כי אנחנו באמת עובדים המון שעות על גבי ימים בשביל הסרטונים, רק בשביל שאתם תצליחו, רק בשביל שתצברו ידע. תירשמו לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, שיהיה אפילו יותר מטורף מהסרטון הזה. Bye-bye.